שלום, ברוכים הבאים לסדרת השיעורים של ישרא אפיליאטס. בשיעור הזה נתמקד באמזון. רק בקצרה, שמי שלא יודע איך להגיע אלינו, פשוט לחפש בגוגל ישרא אפיליאטס. מי שלא יודע גם להעט את זה, יש לכם אייקון בצד שמאל, השם. עכשיו, פה יש פה קישור גם לקבוצת הפייסבוק וגם לדף הפייסבוק, וגם לאתר. מומלץ לבקר בדף, תחפשו פשוט ישרא אפיליאטס בפייסבוק. אפיליאט בפייסבוק ותחפשו, גם תקבלו פה את הדף שלנו וגם את הקבוצה. בדף יש מידע על אירועים, פוסטים, סרטונים, ובקבוצה יש דיונים. ממש להצטרף לשניהם. זה הקבוצה. בוא נתחיל בנושא של מי שלא מכיר את האתר שלנו, פשוט israafiliates.co.il. אוקיי, בוא נתחיל באמזון. אני מתכנן לעשות את השיעור הזה גם למתחילים. אז מה שצריך לעשות, שלהגיע לתוכנית השותפים, ללכת לתפריט למטה ולחוץ בעיקר מיין אפיליאט של אמזון. ואחר כך פשוט עושים, אני יש לי פה משתמש מוכן, פשוט עושים create account. מה שיפה בתוכנית הזאת, שכל המוצרים של אמזון הם למעשה זמינים כאפיליאט, שאפשר להרוויח בין 4-10%. זה נראה קצת, אבל אם אתם עובדים, אם מוכרים נגיד לפטופ שהולך $1,000, אז 7% זה כבר $70, שזה 200 שקל, שזה מכובד. אני הכניתי כבר מראש פרופיל אמזון, אז בואו ניכנס ונראה את התכונות. מה שיפה פה, שאפשר למכור פה כל מיני מוצרים, גם מוצרים מהטופ 10, גם כל מיני מוצרים. אז בואו נגיד אני רוצה למכור, כמו שציינתי קודם, אני רוצה למכור לפטופ. אז מה שקורה, אני מחפש פה לפטופ ונקפל פה כל מיני תוצאות. אז פה יש פה מחשב שהוא קצת יותר זול, $200, יש פה מחשב ב... בוא נלך על $500. אוקיי, אז אני לוחץ. יש פה מחשב נחמד. Add to cart, to list. אוקיי, אז פה יש לנו... אני רוצה למכור את ה... מחשב של $509, אז יש לנו פה מה שיפה שמקבלים פה לינק. עכשיו, את הלינק הזה אפשר להדביק בכל מיני מקומות, למשל בקבוצות בפייסבוק, או בבלוגים, או פשוט שרצו לפרסם, ותוכלו להגיע לינק שברגע שמישהו נרשם דרככם, הוא מקבל את ה... אתם מקבלים את העמלה. אז אני לוחץ פה לא על הגט לינק, אלא על החץ הזה, הכי פשוט, ויש לנו פה קוד, ואפילו עשו לנו פה איזשהו שדרוג. לקצר את הקוד הזה, אם אתם לא רוצים פה איזה משהו ארוך, אז אם אני פותח את הקוד, חלון חדש, פותח את ה-URL הזה, זה כבר מקושר לחשבון שלכם, ככה שמי שקונה את המחשב מזכה אתכם ב-5-6%. אז שוב, אני לגבי המתחילים, אני מקווה להרחיב על הנושא בהמשך. פה בטופס הרשמה צריך למנות פה גם את השם, address, city, state, זה לא קשור אלינו, זה רק ארצות הברית. ומיקוד וקאונטרי צריך לבחור ישראל, אלא אם כן אתם רוצים לעבוד בארצות הברית, מומלץ מישראל. בשיעורון הבא אני גם אלמד אתכם על פיוניר, שלמד אתכם איך לקבל תשלומים מאמזון אפיליאטס ישר לחשבון בנק וירטואלי, אבל כמובן אפשר גם, אם אתם מסודרים מבחינת ה... אפשר לקבל את זה גם בהעברה בנקאית לבנק שלכם. אז אתם מוזמנים לצפות בשיעורים הבאים, הפיוניר ושיעורים נוספים. זהו, אתם מוזמנים גם לבקר בקבוצה, בדף שלנו, פשוט תחפשו ישרא אפיליאט וקבוצה, אתם מוזמנים להצטרף, אתם מוזמנים לבקר באתר, פה אני מתכוון לעדכן פה, אז כפי שאתם רואים, זה הצפייה חינם כבר. מה שכן, יש פה מסלול חינמי ומסלול של מנטור או מסלול מקיף. החינמי זמין לכל מי שלא רוצה להתנסות, לראות את התוכן בחינם, ובהמשך לקחת אולי מפגשי מנטור שהם מאוד גדולים גם. אבל המסלול החינמי הוא מושלם למי שרוצה לקבל גם השראה וגם לקבל ממש מידע, אתה יודע, מה השאלה החשובה, מה עושים עם העכבר, עם מקלדת. אז שיעור הבא נעבוד על פיוניר, ותצטרפו לנו לפייסבוק, זה מומלץ. יש לי פה גם ערוץ יוטיוב, אני מתחיל לעלות פה סרטונים, ישרא אפיליאט, אפשר לעשות סאבסקרייב גם, מומלץ. תעשו לנו לייק, לסרטונים גם מומלץ לעשות אגודל, אם אני הולך פה לסרטון הזה לדוגמה.
אז מומלץ לעשות... יש פה עוד איזה, פשוט תעשו את האגודל ואני אקבל, וזה דבר שאתם מרוצים. ובהמשך גם יש פה את הצ'אנל שלי, בהמשך גם יהיה אפשר לעשות סאבסקרייב. והכי חשוב, תגיעו לאתר ולדף, אני מעדכן שם על כל מיני דברים, גם על סרטונים חדשים, על אירועים וגם על הנחות. אז המסלול הזה, המסלול החינמי זה מושלם למעשה, מי שרוצה לטעום, לטעום טעימה מה... ויש לנו עוד הרבה נושאים מגוונים, עבודה עם תוכניות שותפים בארץ, תוכניות שותפים גם בחול, קליק בנק, מי שמכיר אלי אקספרס. פה יש פה איזה מודול שלא פתוח עדיין, אולי בעתיד אני אעשה אותו גם פתוח במסלול חינמי, של מוד, משהו מאוד פופולרי של הימורי ספורט גם. ב365, כל מיני אתרים, תוכניות שותפים, ופה יש לנו תוכן שידוקי, אז אני אראה בשיעורים הבאים. אז זהו, אני מקווה שנהנתם, ואם יש לכם שאלות, גם אפשר לשלוח בקבוצה, גם אפשר לשלוח בדף. הדף יהיה זמין פה בקבוצה, ויש פה אפשרות לשלוח לי הודעה, וגם כן יש לי פה, באתר יש גם תפריט של צור קשר, אתם מוזמנים לשאול שאלות, לתת לנו הצעות למודולים חדשים. זה לגבי הפעם, ונראה אתכם בשיעורים, בשיעורונים, שיעורים הבאים במסלול החינמי. תודה ולהתראות.